אז מה קורה חברים? כאן קוקו ואנחנו בסרטון חדש. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לפתוח סטארדרופים וביצים עד שיצא לנו משהו טוב. כאילו לנסות שיטות. אוקיי? ונדיר במיוחד, יאללה. פותחים שמאל, ימין, למטה, למטה. לא יצא כלום, לא נורא. למי יצא? או לריקו נייס. עכשיו יהיה חצים ולמעלה, למטה, למטה ולמטה. לא יצא כלום, אבל יש לנו עוד ביצה, אז יאללה. אוקיי, נדיר במיוחד. ולא נורא, לא יצא כלום. עוד, זה מוטציה לניטה פעם. יש לנו כאן עוד סטארדרופ נחמד. מה יצא? סופר רר, נדיר במיוחד. ולא יצא כלום, לא נורא. בינתיים סופר רר. זהו, אוקיי. עכשיו עוד ביצה. יאללה. ונדיר במיוחד. יאללה. בלי שיצא פה אגדי. אוקיי. ובוא נפתח את זה עכשיו. רגע. אוקיי, יאללה. ימין, שמאל ולמעלה. ומה נעשה למעלה? אוקיי, אפיק. אדיר. ופליז. לא נורא, לא יוצא מדהים, אבל עוד מוטציה. למי? לגרום. אוקיי. ויש לנו פה עוד ביצה. יש הרבה ביצים. יאללה, ובוא נפתח אותו גם אותו. ויאללה. אוקיי, בוא נעשה. יאללה. זה. אוקיי, נדיר במיוחד. ויאללה. בינתיים אני מבקש, אני רוצה, בוא נגיע ל100 סאבים או אפיק, אוקיי. בוא נגיע ל50 לייקים לסרטון הזה, מעריך מאוד. ויאללה, האם יצא מדהים? ולא יצא מדהים, לא נורא. ועוד סטארדרופ. וסופר רר, אוקיי, נדיר במיוחד, לא יצא כלום. ובוא נראה מה יצא. אוקיי, מהזה כסף. עוד ביצה, נדיר במיוחד. ולא נורא. אם אתם רוצים חלק 2 תנו בלייק, כמו שאמרתי. יאללה, ביי.